מאפשרת לאדם המודרני להתייחס לעולם בהיבט קצת שונה מהתפיסה המטריאליסטית, נכון? מבחינתנו, מבחינת האנתרופוסופיה, יש לא רק עולם החושים, שבו אנחנו מתקשרים כרגע, נכון? אלא יש גם את עולם הרוח, והוא לא פחות חשוב לחיים שלנו מהעולם הפיזי. והתוצאה של חקירות של שטיינר וממשיכיו, היא למשל זרם חינוך שנקרא חינוך ולדורף. יש בארץ כבר 26 בתי ספר יסודיים, 60 גני ילדים ו6 תיכונים. ב-1989 היה בישראל כיתה אחת, כיתה א' אחת בחינוך ולדורף, פה בארדוף. האנתרופוסופיה עוסקת גם בשאלה איך אפשר לייצר מזון בריא, מה שהיום קוראים מזון אורגני, נכון? כולכם יודעים? ללא ריסוסים, ללא דשנים כימיים. היא עוסקת גם ברפואה. רפואה אנתרופוסופית, מכיוון שההתייחסות לבן אדם היא שונה, אז גם יש תרופות מתאימות, בעיקר תרופות הומאופתיות, שעוזרות איפה שצריך כדי לרפא, כדי לאזן בעיות. בנוסף על זה, לאנתרופוסופיה יש עניין גדול בעזרה לאנשים שזקוקים לעזרה, אנשים עם צרכים מיוחדים. אז זו האנתרופוסופיה דרך... כן. אני כזה בקדימה, וואלה, הלאה, איך קוראים לך? אייל, רנון, נעים מאוד. כן. אז חברים, תודה לאייל. By the way, אייל אמר שהוא גם הוא שייך לאנשים עם צרכים מיוחדים. אתה יודע, אייל, מבחינתי... אבל אייל, אני רוצה להציע משהו. אני חושב שכל האוכלוסייה בעולם היא אוכלוסייה עם צרכים מיוחדים. נכון. לא מובן מאליו? אני למשל גם עם צרכים מיוחדים. ואתם יודעים איך פתרתי את זה? התחתנתי. והיא אין לך צרכים מיוחדים משתך. היא גננת אנתרופוסופית, מה שאומר שבממוצע היא ואני בן אדם אחד נורמטיבי. איזה יופי. אז תדמיינו את הגבעה הזאת ריקה ב-1982. קצת כביש, קצת חשמל, 5 בתי מגורים קטנים מבטון, מגיעים הנה 12 איש שלא באו לא מהשומר הצעיר ולא מתנועת הנוער העובד והלומד, הם באו כגרעין עצמאי שהמשותף להם זו דרך רוחנית. והם מתחילים לנהל פה קיבוץ. By the way, הרדוף על שם הרדוף הנחלים. חצי קילומטר מתחתנו יש את נחל ציפורי, מלא הרדופים, ולכן השם. חברים, ה-12 איש האלה מתחילים לנהל חיי קהילה, קיבוץ, ולהפתעת כולם הם לא מתפרקים אחרי שבועיים, אלא הם שורדים